אהוד, אז תודה רבה, אהוד בנאי, תודה רבה שאתה מצטרף אלינו. בכיף, בשמחה. יופי, איזה כיף. פשוט כמה שאלות על, על ארבעת השירים שאנחנו הולכים ללמוד. נתחיל עם השיר של ברוקלין, הרי ברוקלין עושה לנו את החיבור הכי ישיר עם יהודי התפוצות והחיים בחול, והחיבור בין ארץ ישראל וארץ ברוקלין, או ארץ ניו יורק. וכמה מילים ממש קפצו מהשיר הזה, שהרבה פעמים אני חוזר להם, משום שאתה איכשהו מתאר את התחושה שלו בברוקלין, אבל הרבה פעמים אני חושב לעצמי שזה יכול גם לתאר את התחושה של יהודים מחול שבאים לבקר אצל ירושלים. שאלה מילים, אני לא מכאן, אבל לא ממש זר. אז שאלה אחת, כאילו, אתה, האם התחושה הזאת של זרות או קצת ניכור, אני לא מכאן, אבל לא ממש זר, האם אי פעם אתה מרגיש את זה כשאתה מסתובב כאן בארץ? כן, בהחלט. בהחלט, אני חושב, אני אגיד לך שלפעמים, השיר הזה, ברוקלין, ועוד שירים שלי, הם כאילו מציינים שם, שם של מקום, אבל בעצם זה state of mind. אוקיי. ברוקלין זה מין מושג כזה. עכשיו, זה כאילו אני לוקח את ברוקלין ואני הופך אותה לאיזה מין מסעת נפש, אני רוצה להגיע אל הברוקלין הזו. אבל במהלך השיר, אתה כבר לא יודע, או אני ככותב גם, וגם מי שמאזין לשיר, ברוקלין זה בעצם אולי, אולי זה בכלל אישה, בסמלה פרחונית, אני אגיע אליה כשתעצור לימונית, אולי זה בכלל איזשהו מצב תודעתי, שאני רוצה להגיע אליו. זאת אומרת, הרבה מהשירים שלי הם הולכים בדרך, אל עיר מקלט, כן, אני נפלט נמלט מחפש עיר מקלט. יש לי הרגשה לפעמים, שאני כותב את אותו שיר כבר 30 שנה. אז באמת, לפעמים יכול להיות שאני אסתובב בטבריה או בחצור הגלילית, ואני ארגיש באמת, אני לא מכאן, אני לא גר כאן, אבל אני לא ממש זר, אבל זה יכול לקרות לי גם במקומות בעולם. וברוקלין, בוודאי, כי אתה יודע, אתה כל כך הרבה שמעת על המקום, וקראת עליו, וראית סרטים. כשאתה מגיע לבורו פארק, אתה בכלל יכול להיות גם במאה שערים או בלב בני ברק. אז יש באמת את התחושה הזאת של אני לא מרגיש, אני יכול להגיד לך גם באופן מוזר, אפילו העיר שאני גר בה, אני גם לגביה לפעמים יכול להרגיש שאני אני לא ממש זר, אבל אני לא גם בדיוק מכאן. אני לא יודע, אולי זה בא מהעובדה שאתה יודע, אנחנו בנים של פליטים ואנחנו גרים בעצם. יש לי איזו התנגדות גם לזה שאנחנו רואים את עצמנו כאדוני הארץ, אנחנו בעלי הבית. אנחנו לא, אנחנו עוברים בארץ, אנחנו גרים בארץ. אז אני עובר בחיים כמו שאני הולך לברוקלין. יפה, זה הרבה פעמים בשירים שלך אני שומעים איזושהי, לפעמים אני מנסה, אני שואל את עצמי אם זו התחושה שלך או אם זה, או אם זאת המדינה שלנו, שאיכשהו היא, גם ישראל היא תמיד בדרך לאן שהוא, ועוד לא ממש הגיע, או היא קצת מחוברת לעבר שלה, אבל גם כן יש לה לאן לשאוף. ישראל בטח היא מקום בהתהוות. היא מקום בהתהוות, ללא ספק. אתה רואה את זה כאן בצורה מאוד בולטת. אבל באיזשהו מקום, לפעמים אני חושב שכל העולם שלנו, כל האנושות היא בעצם באיזשהו תהליך של התהוות. עכשיו פתאום אתה רואה כאילו מגיעה
המגפה הזאת, הקורונה הזו, ובעצם הופכת סדרים וגורמת לנו בעצם להסתכל על הדברים מחדש ונסות להבין מה קורה לנו ולמה זה קורה לנו, זה אולי סוג של מחלת ילדות, כי באיזשהו מקום האנושות עדיין לא התבגרה. אנחנו הגענו לירח ויש לנו טכנולוגיה והכל, אבל אנחנו עדיין חברה מאוד פרימיטיבית, שמקריבה קורבנות אדם, שולחת צעירים למלחמות. זאת אומרת, אם אתה חושב על זה, מלחמה זה דבר לא שפוי. מה זה כאילו מלחמה? אני מדמיין לי עוד 2000 שנה, יושבים אבא ובן, והבן מנסה להבין מה עבר להם בראש. איזה הפרימיטיבים האלה, כאילו מה... עכשיו, אני מאוד מקווה שאנחנו לא תקועים במקום הזה, ושאנחנו הולכים לקראת מה שהנביאים שלנו ניבאו, חזון המופלא של נביאי ישראל, אז יכול להיות שגם האנושות נמצאת בדרך למקום הזה. מי יודע, בינתיים יש הרבה צרות, אולי שזה עוד משהו שאולי בעוד 2000 שנה לא יבינו אותו, אבל מה שמתרחש בארצות הברית עכשיו, בעקבות ההריגה, הרצח של ג'ורג' פלויד וכולי, ובכלל בכל העולם, Black Lives Matter, תנועת ה-Black Lives Matter, פתאום יש איזושהי התעוררות, או שהגיע הרגע של התנועה הזאת. אז שאלה על שיר הבא, על השיר אחרת, האם אתה רואה בעבודה שחורה שיר שיכול להתאים לנושא הזה, או שיש הבדלים גדולים מדי בין מה שמתרחש עם אתיופים ומבקשי מקלט בארץ מאשר מה שמתרחש בצפון אמריקה? אתה רואה קווי דמיון, או שזה בעצם מדבר על דברים שונים? יש קו דמיון, למרות שזה מדבר על דברים מאוד שונים, אבל הקו של הדמיון הוא הצבע. זאת אומרת, מה גורם לנו לראות אדם שהוא לא בצבע שלנו, מה מביא אותנו לסף של חרדה, שנאה, גזענות, אלימות, כלפי אדם שהוא לא בצבע שלי, כן? אז העניין של הצבע הוא שאלה. זאת אומרת, שזה קיים גם כאן אצלנו, וזה קיים גם שם. העניין האתיופי, שלי היה מאוד חשוב ומהותי להעביר, זה שראיתי כאן אנשים שהם ללא ספק בנים לעם היהודי, אבל הם לא היה להם את המסורת של התורה שבעל פה, היה להם רק את המסורת של התורה שבכתב. ואנחנו כאילו באנו, ואני לא אומר, היה צריך כמובן להגיד להם, תשמעו, קרו דברים ב2000 השנה האלה, כבר לא אוכלים עוף עם חלב, מניחים תפילין, מתפללים 3 פעמים ביום, אבל יחד עם זה, יש לכם גם מסורת נפלאה שלכם, תשמרו עליה, תמשיכו אותה, ביחד נמצא דרך, איך לא, באו וכאילו אמרו להם, תעיפו את כל מה שאתם, כל מה ששמרתם 2000 שנה, תעיפו, זה לא רלוונטי, זה לא נכון, ונוצר שם איזה שבר מאוד גדול, ועל זה כאילו גם השיר שלי מדבר, זאת אומרת, וזה נבע מזה שאני ראיתי פעם, בשנות ה-70, עוד לפני שהאתיופים הגיעו, ראיתי איזה סרט דוקומנטרי עליהם, וראיתי שם איזה סצנה בלתי נשכחת של 3 קייסים, כהני דת אתיופים, יושבים וקוראים בספר תורה ליד מדורה. והם ממש נראו לי כמו אברהם, יצחק ויעקב. ומשם בא, מי יודע אם אברהם לא היה. כן. יפה, חזק. תודה. נעבור לשיר הבא? בכל. יואב, כמובן, אני יכולתי להישאר איתך 2 שנים רק לדבר, אבל שיהיה קצר בשבילך. גם שיהיה לי פחות כתוביות לאחי. כן. כן, השיר ערב יום העצמאות. גם השיר בעצמו, המילים וגם הווידאו, הקליפ, אנחנו רואים איך את החגיגה של המקום הזה היא מלאה בכל מיני מגוון של אנשים, בכל מיני סתירות, אבל איכשהו זה לא מרגיש מסיבה. ולקראת הסוף אתה שואל, כאילו, איך החלום הזה נהפך לי לסיוט.
שאלה שמתבקשת היא, אתה מתכוון רק לחלום האמיתי שהיה לך, או שאתה מרגיש שיש משהו בארץ, בישראל, במדינה שלנו, שהיה חלום לפי דעתו של, של הרצל, ועכשיו אנחנו נמצאים באיזשהו סיוט או משהו מבולגן מדי? כן, אני חושב שכן, אני חושב שזה לא רק החלום הספציפי של ההופעה, וזה סיוט שאני מקווה להתעורר ממנו. זאת אומרת, החלום הזה, זה חלום חוזר אצלי. אני, יש לי איזה חלום שחוזר לפחות פעם בחודש, אני חולם שאני עולה לבמה להופיע והכל מתפרק ומתמוטט, וקוראים לי שם דברים איומים ונוראים. טוב, זה קורה, אתה שוכח את המילים שלי בחלומות, כן. כן, ואני מתעורר כמובן בהקלה גדולה. אבל כל הפחד והחרדות שיש לי מהבמה והופעות, מתנקז כנראה לחלומות האלה. עכשיו, יש לי כאן איזה אישו כזה, אצלנו של הופעות בערב יום העצמאות, במות בידור, מה שנקרא. זה משהו נורא מוזר, כי כל השנה כולם מקפידים, מי פחות מי יותר, על סאונד, על תאורה, על במה, ביום העצמאות הכל מותר, כאילו זה הכל מותר, אתה מופיע על במות בלתי אפשריות, בסיטואציות מוזרות, ולפניך ואחריך מי שמופיע לא קשור בכלל, ואני בכל זאת, אחרי תקופה שלא רציתי להתקרב להופעות האלה, החלטתי שאני לא מתנסה ואני מה שנקרא יורד אל העם ואני מופיע ביום העצמאות, רק ביקשתי מהמשרד שלי שההופעות האלה יהיו בפריפריה. אם כבר אז אני רוצה לצאת, אני רוצה לצאת למקומות שאני לא מגיע אליהם בדרך כלל, והשיר הזה נכתב כאיזה מין תמונת מצב למה שקורה לנו כאן. כל הערבוב הבלתי אפשרי הזה של עדות ודעות, ממזרח, מערב, מצפון ומדרום, שזרקו את כולם לתוך איזה סיר לחץ ואמרו, אוקיי, עכשיו בואו תהיו עם. ואז גם מגיעים סודנים ואריתראים ופליטים, ויש לנו גם את הפלסטינאים כאן, ויש לך כאן כאן בדואים ודרוזים, ויש כאילו איזה מין תחושה של שכולם צועקים ואף אחד לא באמת מקשיב לשני. לא באמת מקשיב, לא באמת רוצה להבין מה הוא אומר לי. יש זכות לדבר, אבל לא חייב להקשיב. כן, בדיוק, לדבר יפה. בדיוק. מותר לדבר, אבל להקשיב זה כבר עניין אחר. אז אני מכניס לשם, למשל, לתוך השיר, קונפליקט, שאולי מי שחילוני לא כל כך מבין מה אני אומר שם, אבל יש קונפליקט גדול בין החרדים לדתיים הלאומיים, להגיד הלל, בתחנון, ביום עצמאות או לא להגיד. החרדים אומרים, לא אומרים הלל, אומרים תחנון, זה כמו יום רגיל, והדתיים לאומיים אומרים, לא, בשום אופן לא אומרים תחנון, זה לא יום אבל, זה יום שמחה, ואומרים הלל. ואז עולה הבדואי, הראפר הבדואי, ומסכן את המצב, ואומר, אינטה ואינטה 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 מג'נון. כאילו, מה קורה לכם? אתם השתגעתם? כאילו, אתם לא... אז יש כאן איזה סוג של טירוף כזה, עכשיו אני משתדל גם לקחת את זה בהומור, כי אחרת אני לא יודע לאן נגיע. כן, אחרת לא נגיע. יפה, תודה. אז השיר האחרון שרציתי לשאול אותך עליו זה מעשה בארבעה. חברה שלי ומורה שלי חיה גלבוע לפעמים מלמדת את הקטע הזה מהתלמוד, מחגיגה משהו. כשעקיבא מדריך את החבר'ה, כשאתם תגיעו, אל תגידו מים מים כשאתם רואים את השיש הטהור. והיא מרבה לומר שזה, כשאתה מגיע למקום חדש, כדי ללמוד על מקום חדש, מקום אחר, אל תבוא עם המשקפיים מהמקום הישן. אל תבוא עם ההנחות שהגעת איתם, אלא קבל את זה, תסתכל על זה איכשהו. והרבה פעמים אני משתמש בדימוי הזה בשביל תלמידים על ישראל,
ואומר להם, במיוחד שבאים מישראל, מארצות הברית לישראל, אלו, אל תסתכלו על ישראל כדומה לארצות הברית. זה כמו, זה לא כמו, זה מה שזה, שזה עומד בפני עצמו. אבל אז אם, כשאני ממשיך עם, עם הדימוי הזה, אז אני נשאר עם הסיפור שלך ועם השיר שלך. אם מדברים על, על מסע לישראל כמשל, או, או שהמסע אל הפרדס כמסע לישראל, היית אומר שאתה סוג של רבי עקיבא, או סוג של אחר, או מישהו אחר במסלול. אילו הייתי אומר שאתה המורה הנבוכים שלי בארץ, עם השירים שלך, לפעמים זה מרגיש שאתה קצת אחר, ולפעמים אתה קצת עקיבא. אני חושב שזה נכון, שאני גם זה וגם זה. זאת אומרת, אולי כל ארבעת הדמויות שנכנסו בפרדס, הן בעצם ארבע מהויות שיכולות להיות אצל אדם, שלפעמים אתה עקיבא, זאת אומרת, יש לך כביכול כבר את הניסיון להגיד, כי הוא זה בעל הניסיון, הוא אומר להם, כשנגיע לאבני שיש תאור, אל תגידו מה הם. אחר נכנס וקורא לו משהו שבעצם הוא, הוא, האמונה שלו נשברת. אז הוא מקבל את שמו אחר, כי שמו האמיתי אלישע בן אבויה. ובן זומה משתגע, ובן אז האמת. אני מרגיש שיש בי קצת מכל אחד מהם, אם אני יכול לומר את זה, הגישה שאתה לוקחת את זה דווקא מעניינת, אני לא בטוח שחשבתי עליה, אני חשבתי יותר על, כשאתה מגיע אל ארץ חדשה, ואולי זה אותו דבר, אל תודעה חדשה, אתה מתפשט מהגשמיות שלך, אתה נכנס לאיזשהו טריפ שלוקח אותך למקומות שלא היית בהם קודם, אל תגדיר את הדברים. כי ההגדרה שם היא לא נכונה, אולי זה בכלל עולם שאי אפשר להגדיר אותו, או שבאמת, כמו שאתה אומר, אתה צריך ללמוד את המקום, ואז לראות איך אתה מגדיר את הדברים. כי ברגע שאתה אומר על אבנים שהם מים, אתה כאן מפריד, אתה מתבלבל בין מוצק לנוזל. עכשיו בדיוק פרשת השבוע, פרשת שלח לך, זה בדיוק משהו דומה לזה שאתה אמרת את זה עכשיו, שמשה שולח מרגלים לתור את הארץ. ואז הם רואים דברים, והם חוזרים, והם נורא נבהלים, כי הם ראו ענקים, והם ראו ככה וראו ככה. זאת אומרת, הם לא מבינים בעצם שהם היו צריכים באמת, כמו שאתה אומר, לראות את זה במשקפיים אחרות. אנחנו הרבה פעמים שופטים את המקום לפני שאנחנו מגיעים אליו, אנחנו שופטים את הזולת לפני שאנחנו מכירים אותו. אז אולי באמת יש כאן איזה מין שיעור, איך לדעת, לעזוב את האזור שאתה מכיר ונוח לך בו, ולבוא למקום חדש, ולא למהר עם ההגדרות. לא למהר להגיד, אוקיי, כן, אני בעל הבית, זה שלי, אני מספח, אני זה לא, חכה. אולי קודם תלמד את המקום, אולי תריח אותו, תכיר אותו, תראה מה קורה פה. ורק להגיד שזה בא מחי הגלבוע שנדע אותי, זה לא שלי. כן, כן. בהחלט מאמץ אותו. תשמע, אהוד, תודה רבה, תודה רבה. אין בעד מה, אין בעד מה, תודה לך. זה כיף. ותודה על המוזיקה, אני מת על העבודה שלך. תודה, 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 כיף לשמוע. היא נתנה לי, היא עדיין נותנת לי כניסה לארץ, הרי אני קצת יותר מ-20 שנה פה, אבל זה איזושהי דרך שלי להכיר את המקום שבו אני גר. כן, אתה יודע, זה מעניין שיעקב אבינו שולח את האחים למצרים, ליוסף, אז הוא אומר להם, קחו איתכם מזמרת הארץ. ואז כתוב גם, נדמה לי, שקדים, בוטנים, משהו כזה. האדמור של מוג'יץ' אומר, זמרת הארץ זה הזמר של הארץ. מה שהארץ שרה, הזמירות שלה. ואני הרבה פעמים שאני חי כאן בארץ, אני כאילו רוצה להקשיב, להבין, מה זה זמרת הארץ, ולהיות איזה שמין אנטנה כזאת שפשוט מעבירה
את ה, את הזמר המקומי הזה, הישראלי, או הבלוז הכנעני, אם תרצה לקרוא לו. זמר הארץ, תודה רבה. כל טוב, תודה, תודה, תודה.